שלום לימור. שלום ג'ודי. משהו, אמרתי משהו מצחיק? כן? לא צריך, את לא צריכה להגיד משהו מצחיק כדי שנצחק. אוקיי. זה היה די מעליב. תגיד, במה אתה עוסק, אלכס? מכשיר מדריכי יוגה צחוק. מנחה סדנאות יוגה צחוק וסדנאות ג'יבריש חזרה לילדות. אוקיי. אסבר. מה זה יוגה צחוק? מה זה? עכשיו, בלי צחוק, עכשיו נהיה רציניים. יוגה צחוק זו שיטה שבעצם מאפשרת לכל אחד לצחוק בלי סיבה, בלי הומור, בלי בדיחות, בדומה לילד שצוחק ביום היוולדו בלי סיבה. דרך שימוש בתרגילים פיזיים שבאים מהגוף, דינמיקה, נשימות ומתיחות. הגוף לא יודע להבדיל בין צחוק מזויף לצחוק מאולץ, וכשהפעילות נעשית בקבוצה, הצחוק המאולץ והמזויף מהר מאוד הופך להיות לצחוק אמיתי, כאשר הפילוסופיה שעומדת מאחורי היוגה צחוק היא fake it, fake it until you make it. בתרגום חופשי, זייף את זה, זייף את זה. עד שזה נהיה לאמיתי ומדבק. איך הגעת לזה בכלל? הגעתי לזה בהודו. אני פעם נסעתי להודו על מנת למצוא עבודה. התחלתי להתנדף שם, עבדתי עם בית ספר נוצרי, בתור מורה לתזונה. יש לי תואר בתזונה קלינית בכלל, אני בא מהכיוון הזה. ואני, החלום שהיה לעבוד באפריקה. לאחר שפגשתי רופא יהודי אמריקאי שעובד באדיס אבבה, הוא אמר לי, תבוא לאתיופיה, תמצא שם עבודה, זה מאוד קל. אמרתי, אני אסע לאתיופיה וכל מיני עבור בהודו. ויום אחד שהייתי בהודו, בבנגלור, הלכתי לאיזשהו יריד ספרים, לקנות ספרים, וביריד ספרים ראיתי איזה ספר קטן, שעל תמונה של הספר היו מלא אנשים שעושים ככה. שם הספר היה לצחוק כל הדרך אל הבריאות של דוקטור מדן קטריה. מדן קטריה הוא הוגה השיטה. יוגה צחוק התחילה בהודו לפני 11 שנה, ב-1995. מדן קטריה עשה קבוצה של אנשים ובהתחלה הם סיפרו בדיחות אחד לשני. אחרי 10 מפגשים כאלה נגמרו כל הבדיחות ולא היה על מה לצחוק. אז לא יודע מה לעשות. אבל אז הוא קרא מאמר מתיאוריה שנקראת NLP, כש-NLP זה Neuro Linguistic Programming, שהתיאוריה אומרת שהגוף לא יודע להבדיל בין צחוק מאולץ לצחוק טבעי. אז הוא מראה אם זה כל כך ברט. מה זאת אומרת? תן לי דוגמה, מה? אני אתן לך דוגמה. אם אני צוחקת, אם את צוחקת ככה, ואם את רואה סרטים של האחים מרקס, המערכת החיסונית שלך מתחילה לייצר תאי דם לבנים, המוח מתחיל לעשות אנדורפינים, רמות הורמוני הסטרס, הקורטיזול והאדרנלין יורד, הגוף בכלל לא אכפת לו אם את צוחקת אמיתי או לא אמיתי. מספיק שאם תלכי... אתה אומר, הוא מתרפא גם אם הצחוק הוא אינו אמיתי. כן. זה גם נכון בצורה הפוכה. שחקני קולנוע ששחקו תפקידים טרגיים בסרטים היו עצובים באמת בחיים. זה fake it, fake it, until you make it לשני הכיוונים. הגוף לא יודע להבדיל. ואתה? אני מה? לא, יום אחד, איך בכלל נכנסת לזה? כשאני קראתי את הספר של סקטריה, כתבתי לו אימייל ושאלתי אותו, מי בעיר בנגלור מתרגל ליוגה צחוק? ואז הופנה אותי לאנשי קשר. ויצרתי איתם קשר. התחלתי להגיע למועדוני צחוק בהודו שפועלים יום-יום, 365 ימים בשנה, בלי תלות במזג האוויר כמו בישראל, בפארקים הציבוריים. הייתי מגיע לפארקים. מה זה מועדוני צחוק? זה קבוצות שבאות כל בוקר לפארקים וצוחקים 40 דקות בלי סיבה, כשהם עושים גם הרבה תרגילי נשימות והרבה תרגילי מתיחות. שהבסיס הוא יוגה. בוא ננסה רגע. את זה אפשר? כן. תאמר לי מה לעשות, בבקשה. אוקיי. התרגיל שאנחנו מתבססים עליו זה בעצם הקפלבטי, הנשימה של היוגה, נשימה שרפתית. שביוגה צחוק זה הופך להיות ל-הו, הו, הה, הה, הו, הה, הה, בבקשה, הו, הו, מה לעשות ככה? הו, הו, הה, הה, הו, הו, הה, הו, הו, יאללה, חבר'ה, מה אתם יודעים? הו, הה, הה, עכשיו. אוקיי. זה למשל... לא ניסו להשפז אותך. לא, זה... תראי, האנשים שמתנהגים בצורה כזאת, שמרשים לעצמם להשתתות, הם יותר בריאים מנטלית מאותם אנשים שהם כל הזמן שומרים על רצינות, כי רצינות יתר, זה מביא למחלות של טייפ A. מחלות לב, סכרת, לחץ דם, וכו'. וסרטן, כמובן, הכי חשוב. אלכס. איך אנשים שרואים אותך עושה את הדברים האלה, איך הם מגיבים בפעם הראשונה? תראי, יש את האנשים האלה שיש להם רמת מעצורים מאוד גבוהה, כי everything will after yoga זה שחרור מעצורים. ואז הם צוחקים עלינו מהצד. הם צוחקים עלינו, אנחנו עושים והם צוחקים. הם עדיין, בגלל שהם צוחקים עלינו, הגוף משחרר אנדרופין וזה עושה להם טוב. אנשים אחרים שבאים פתוחים לרעיון הזה של לצחוק בלי סיבה ושתפים פעולה יפה מאוד. אני חייב להגיד,
שרוב המשתתפים בסדנאות שלי הם נשים, כי נשים הרבה יותר פתוחות מגברים. זה נכון, לא? וככל שקבוצה היא גדולה יותר... רק מהצחוק שלך אפשר לצחוק. ככל שקבוצה היא גדולה יותר... מה, זה היה צחוק ברצינות, אלכס? אבל כל צחוק שאני עושה הוא גם יוגה. ברגע שאני צוחק מהבטן ואני נותן לדיאפרגמה לעלות ולרדת, אני בעצם עושה יוגה. לכן היוגה צחוק נקראת גם בשפה ההינדית הסיה יוגה, כשהסיה זה צחוק. כשצחוק בא מהגרון, אנחנו יותר פוגעים במיתרי הקול ואז זה לא יוגה. זה בעצם הקשר ליוגה. אתה חושב שכל פעם שאני אתחיל לצחוק אני אחשוב על הבטן? כשאת צוחקת אמיתי אבל, שימי לב איך הדיאפרגמה עולה ויורדת כל הזמן. פעם הבאה. זה יוגה. האמת שאומרים כואבת לי הבטן מרוב צחוק. תגיד, אלכס, ובארץ אתה מעביר את זה? אני בעצם הבן אדם שפתח את מועדון היוגה צחוק הראשון בארץ, באוגוסט 2004, בגן הוורדים ליד הכנסת. לא סתם עשיתי את זה בפארק, בדומה למודל ההודי, אני מאמין שבטבע הרבה יותר קל לשחרר מעצורים. בדצמבר 2004 הבאנו לפה את דוקטור קטריה לארץ, ראש השיטה. עשינו כמה מפגשים, אחד בבית דניאל, אחד בבית הערכה רבין, וגם הכשרנו 50 מדריכים. אני עובד כרגע עם חולי סרטן. באיזו צורה? בדרך עמותת אחת מתשע בתל אביב, אנחנו פותחים קבוצה. אני עובד עם יהודים וערבים, גישור פערים דרך צחוק. מה אתה עושה? כאילו, נגיד יש קבוצה, כמה אנשים יש בקבוצה? מ-10 ומעלה. ומעלה. ומה אתם עושים? אתה מראה להם את התנועות שהראית? אני קודם כל בא עם, אני מספר על עצמי, אני מראה סרט על מועדוני היוגה צחוק בעולם, כדי לראות לאנשים שיש עוד משוגעים בעולם. אני נותן הרצאה שנקראת הצחוק מסתבר שזו התרופה הטובה בעולם, שמדבר על המערכת חיסונית, על מה זה עושה לגוף נפש. אני מדבר על מה זה יוגה צחוק, מה הרציו של השיטה. ורק אחרי שאנשים משוכנעים, אני עושה איתם את התרגילים. זה עוזר לכל אחד? כל מי שרוצה לצחוק זה עוזר לו. אבל בתנאי שזה לא חד פעמי. פעילות חד פעמית אין לה שום אפקט. פעילות חייבת להיות על בסיס, אם לא יומיומי, פעמיים, שלוש בשבוע. לבוא לקבוצה, או מי שיכול לתרגל בבית מול המראה. וזה משהו שכל החיים צריכים לעשות אותו? לדעתי כמה שיותר. כל החיים. אלא אם את מגיעה למצב שאת כבר הכנסת הטבע הפנימי של הצחוק, את לא חייבת יוגה צחוק בשביל להכניס אושר לחיים. אבל זה אחת הטכניקות. הוא מצחיק, נכון, לימור? מאוד. לימור? לימור השתתפה כבר בשתי סדנאות שלי. כן? איך היה? היה נהדר, נהדר, מאוד נהניתי. מה את עושה? אני סקסולוגית הוליסטית. אני עוסקת בתחום של כל מה שקשור לאנרגיה מינית ולהשתמש בה כדי...